כל 10 דקות. טלפון מאינטל. אני במקלחת, טלפון. אני שותה קפה, טלפון. אני בנוחיות. סליחה על הביטוי. אם זה שוב אינטל, אני לא בבית! לוח הייטק ג'וב. אתה מכניס את הפרטים שלך, והצעות העבודה מחפשות אותך. hightechjob.co.il הקואופ סופר סנטר וזיל וזול מכריזות על חודש תה, קפה ומאפה. מחירי מבצע מתוקים במיוחד על כל סוגי התה של ויסוצקי, נס קפה נסטלה ומגוון עוגות הבית של אוסם. מגוון עוגות ועוגיות של לחמי וגם עוגות חגיגה רולדה של אליט. קונים קפה ארומה אליט ומקבלים כוס שומרת חום מתנה. רק בחודש תה, קפה ומאפה. אז מה להציע לכם? תה, קפה או מאפה? אתה חושב שאני נודני כזה? יו, ההורים שלי הגיעו ואני מצטער. אני אשמח להכיר אותם. אני לא אשמח פה עכשיו. המדפסות החדשות של לקסמארק. מדהים כמה זה נראה אמיתי. סימה? מי מתחייב למחיר הנמוך ביותר לארצות הברית ולרוסיה? מזג בינלאומי מתחייבת. מה הוא אומר? לארצות הברית ולרוסיה, חיזול. מי? עם מזג בינלאומי? נעלמים. המחיר הנמוך ביותר לארצות הברית ולרוסיה, וזאת התחייבות למנויים עד סוף שנת 2000. חייגו עכשיו. 1845. נועדס, השטיח האלקטרוני שמתחבר בקלות למחשב. תלפנו עכשיו והזמינו את נועדס בחמישה תשלומים של 50 שקלים. אני עכשיו! צריכים עוד קו טלפון? מבצע מדהים בבזק. קו טלפון ב-299 שקלים בלבד, וגם 50% הנחה על דמי השימוש החודשיים למשך חצי שנה. אני בחדש! לא תוכל יבוש יותר. תשקיע עכשיו בתואר 4 שנים, אחר כך כל החיים תודה לנו. אם לא תלמד באוניברסיטה, לא תצליח בחיים. זה בסדר. זה מהבועה של ההורים שלך. תפתח את העיניים. תלמד שנה בסיוון, תצא לפנסיה לפניהם. סיוון, מרכז ההדרכה הגבוה להייטק. סיוון, סטארט היר, סטארט אפ. רוצים לקבל 50,000 שקל? רק תגידו... ועכשיו מבצע, כסף גדול בחסרה ממיה. 50,000 שקל, כסף גדול לזוכה אחד בכל שבוע, ועוד מאות פרסים יוכלו במבצע. כן, בכל יום חמישי 50,000 שקל בין הקונים חסרה ממיה של זוגלובק במשקל במעדניות או באריזה. לפרטים 12-12-33-28-33. הסטרמה האמיתית זה זוגלובק. הרבה יותר בריא, דנונה גרנד בריא. הרבה יותר בריאות, דנונה גרנד בריא. הרבה יותר טבעי, דנונה גרנד בריא. דנונה גרנד בריא, לבחירתכם גם 0% שומן. דנונה גרנד בריא, מרגישים את הפרי הטבעי. בריאות זה דנונה של שטראוס, דנונה של שטראוס. אוהבים לחסוך? קניון 522, התחייבות למחירים הזולים ביותר, מחירות פומביות, ליווי טלפוני צמוד, 522.co.il. יש לכם בעיות בחיי האהבה? If you want me, you're gonna have to fight for me. צרות עם הילדים? I'm sorry if I made you and daddy worry. ומה עם הקריירה? You threatened to fire me. למה שלא תדברו על זה עם לבנה? ועכשיו פעמיים בשבוע. מדברים על הכל. ראשון ורביעי ב3. אז נפגש. ואחרי שדיברתם על הבעיות שלכם, בואו ליהנות מהצרות של אחרים. לבן החגים, היפים והאמיצים, כל ילדיי. ראשון ורביעי, בשידורי קשת. התאהבנו בהם. הזדהנו איתם. לבין, אחי, אחי. צחקנו מהם. קולארי, מרקים, סטרניקים, זהב, מה שאתה רוצה. עובד עליי. מחינו בגללם. אז לא מרחים? לא. עכשיו רוצים לעשות לזה סוף. הקולנוע הישראלי הוא חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, מהתרבות שלנו. אל תניחו לו לגבוה. Stop!
הילד הזה נמצא היום במקום בטוח, אבל מחר זה כבר תלוי בך. אלפי ילדים חיים בכפרי נוער, והם זקוקים לתרומה שלך עוד היום. בשבילך זה דמי כיס, בשבילו זה המחר. מחפשים אהבה? אם אתם בני 50 פלוס, התקשרו כבר עכשיו לטלמסר, המספר מופיע ברגע זה על המסך. העולם אולי שייך לצעירים, אבל האהבה מחכה לכולנו. פינת השידוכים החדשה של תוכנית הבוקר יוצאת לדרך. התקשרו עכשיו, אף פעם לא מאוחר מדי להתאהב.